המחזור ה-24 בליגת 1-0, אצטדיון טוטו טרנר בבאר שבע. הפועל באר שבע פוגשת את מכבי בני ריינה. מיכה, זה עכשיו את אנסה. שוב, רק חמד ברחבה. עכשיו גם פאון מצטרף. הנה כדור הרוחב, הנה פאון! והצלה של ינקו! מרטיני עושה סיבוב לא רע באגף הימני על סולומון. עושה להיכנס לרחבה, עדיין מרמנטיני, עדיין מרמנטיני! וגלאזר מונע! אנסה עם המסירה למיכה. מיכה עכשיו צריך להגביע לרחבה, הנה הצ'יפ שלו לפינה הרחוקה, חמד! 1-0! אדריאן פאון מנצל את הבישול של תומר חמד, הוא מעלה את הפועל באר שבע ליתרון של 1-0. ההתקפה הכי ארוכה של בני ריינה. הנה ההגבהה לתוך הרחבה, ארבעה ממתינים, וקוסטה נוגח החוצה. ועכשיו מהצד השני, כבר נמצא סגיב יחזקאל, צריך למסור, מוריד את הכדור, ופאון כובש! 2-0 להפועל באר שבע, אדריאן פאון! עם צמד שערים! אחרי בישול נהדר של סגיב יחזקאל, חורך את האגף הימני, מוסר בזמן, פשוט מגיש את הכדור על מגע של כסף לאדריאן פאון. נכנס לי עם המסירה, נותן את הכדור עכשיו למיכה, מיכה מיישר, ו... הכדור בידיים. עכשיו סולימנוב, משתהה. שכטר עם המסירה ועדן שמיר היה צריך לשים את זה ברשת. הנה הכדור החופשי והכדור לא נכנס, הצלה מהקו, כמעט 2-0 להפועל באר שבע, חוזרת למסלול הניצחונות אחרי שני משחקים ללא ניצחון, צמד של אדריאן פאון ושלוש נקודות חשובות שמקרבות אותה שוב, מרחק 4 בלבד ממכבי חיפה.